וואי, איזה אפס אני. כל היום לבד בחדר, גולל בטלפון. כולם יוצאים, נהנים ומכירים אנשים חדשים, ואני מפחד לצאת בכלל. איך אתם מעבירים את שנות ה-20 שלכם כדי להשיג את הביטחון העצמי הזה, שיעזור לך לצאת ולהכיר אנשים חדשים? אתה צריך לשאול את עצמך שתי שאלות. הראשונה, זה האם אני קשה מדי עם עצמי? והשנייה, זה האם אני מדבר על עצמי אך ורק בצורה חיובית. עכשיו, למה השאלות האלה כל כך חשובות? כי הן עוזרות לי לענות על השתי סיבות המרכזיות שבגללם יש לי בכלל את החוסר ביטחון, שזה דיבור עצמי שלילי ושפיטה עצמית. יש לי שאלה חשובה בשבילך. איך אתה מעדיף להתקדם? בצורה שלילית, שבה אתה מדבר לעצמך בצורה מזלזלת, כמו להגיד איזה אפס אתה תמשיך להתקדם, מה אתה נעצר? או אתה מעדיף להתקדם בדיבור חיובי, כמו להגיד לעצמך, מה יש לשפר כאן שלא עשיתי מספיק טוב, אבל מה כן עשיתי טוב? בוא אני אגיד לך מה יקרה בכל אחד מהדרכים. אם תדבר לעצמך בצורה שלילית, מה שיקרה לאורך הזמן זה שאתה פשוט ירד לך המוטיבציה. אתה תמשיך לאכול את עצמך ולאט לאט אתה תפסיק לעשות. אם לעומת זאת תיקח את הדרך השנייה, החיובית, תפרגן לעצמך, תסתכל לסיטואציות בביקורת חיובית ולא בצורה של האשמה ושפיטה עצמית, אתה לאט לאט גם תעלה את הביטחון שלך. יהיה לך יותר אנרגיה לעשות יותר, להתקדם יותר. אם תקפיד לשאול את עצמך את השתי שאלות האלה כל יום, אני מבטיח לך שתתחיל להרגיש יותר ביטחון ותרגיש חופשי לדבר עם אנשים ולהכיר אנשים חדשים. והתקופה הזאת שכל כך רעה לך עכשיו ואתה מפחד ממנה, תהפוך לתקופה הכי יפה ופורה בחיים שלך.